היקום כולל בערך 100 מיליארד גלקסיות. כל אחת מהגלקסיות מכילה בערך 100 מיליארד כוכבים. לרבים מהכוכבים יש פלנטות שמקיפות אותם. אז איך נוכל לחפש חיים במרחבים האלה? זה כמו לחפש מחט בטריליון ערימות שחת. אולי נמקד את המחקר שלנו בפלנטות שיכולות לתמוך בחיים המוכרים לנו, פלנטות תומכות חיים. איך פלנטות כאלה נראות? כדי לענות על כך לא נביט החוצה. במקום זאת נביט על עצמנו, על כדור הארץ, כי זו הפלנטה היחידה שאנחנו יודעים בביטחון שתומכת בחיים. כשמביטים על כדור הארץ מהחלל רואים עולם כחול מימי. זה לא מקרה ששלושה רבעים מכוסים באוקיינוסים. בגלל התכונות הכימיות והפיזיות הייחודיות להם, מים הכרחיים לכל סוגי החיים המוכרים. ולכן אנחנו מתלהבים במיוחד מעולמות אחרים בהם המים נמצאים בשפע. למזלנו, מים הם מאוד שכיחים ביקום. אבל חיים צריכים מים במצב נוזלי, לא קרח ולא אדים, וזה קצת פחות שכיח. כדי שלפלנטה יהיו מים נוזליים על פני השטח, צריך שלושה דברים. ראשית, הפלנטה צריכה להיות גדולה מספיק, כך שכוח המשיכה ימנע ממולקולות המים לעוף לחלל. לדוגמה, מאדים קטן מכדור הארץ, וכוח הכבידה בו חלש יותר, ולכן למאדים ישנה אטמוספירה דקה ואין אוקיינוסים. שנית, לפלנטה צריכה להיות אטמוספירה. למה? מפני שבלי אטמוספירה הפלנטה בוואקום, ומים נוזליים לא יציבים בוואקום. לדוגמה, לירח שלנו אין אטמוספירה, וכך אם תשפכו מים על הירח, הם ירתחו מיד לאדים או יקפאו לקרח. בלי הלחץ של האטמוספירה, מים נוזליים לא יכולים לשרוד. שלישית, הפלנטה צריכה להיות במרחק הנכון מהכוכב, קרוב מדי, וטמפרטורת השטח תעבור את נקודת הרתיחה של מים, ואוקיינוסים יתאדו. רחוק מדי, ופני השטח יפלו מתחת לנקודת הקיפאון של מים, מה שיגרום לאוקיינוסים להפוך לקרח. אש או קרח לחיים המוכרים לנו, שניהם לא מתאימים. אפשר לדמיין שהאזור המושלם בו יש מים נוזליים נראה כמו חגורה מסביב לכוכב, מה שנקרא אזור תומך חיים. כשמחפשים עולמות תומכי חיים, מחפשים באזור תומך חיים מסביב לכוכבים. אזורים אלה הם הסיכוי הכי טוב לפלנטות כמו כדור הארץ. אבל בעוד שאזורים תומכי חיים הם מקום טוב להתחיל בו את החיפוש, יש כמה סיבוכים. ראשית, פלנטה לא בהכרח ראויה לחיים רק בגלל שהיא באזור המתאים. חישבו על נוגה שלנו. אם הייתם חייזרים, הייתם חושבים שנוגה היא סיכוי טוב. היא בגודל המתאים, יש לה אטמוספירה, והיא באזור תומך החיים של השמש. אסטרונום חייזרי אולי יראה אותה כתאומה של כדור ארץ. אבל נוגה לא ראויה למגורים, לפחות לא על פני השטח, לא לחיים הידועים לנו. היא חמה מדי. זה בגלל שהאטמוספירה של נוגה מלאה דו-תחמוצת הפחמן, גז חממה חשוב. למעשה, האטמוספירה שלה היא כמעט כולה דו-תחמוצת הפחמן, והיא הווה כמעט פי מאה משלנו. כתוצאה מכך, הטמפרטורה על נוגה חמה מספיק להתיך עופרת, והכוכב יבש כמו מדבר. אז מציאת פלנטות בגודל ומרחק נכון מהכוכב היא רק ההתחלה. אנחנו גם רוצים לדעת מהו הרכב האטמוספירה. הסיבוך השני מתגלה כשאנחנו בוחנים את כדור הארץ. בשלושים השנים האחרונות גילינו מיקרובים שחיים בכל מיני סביבות קיצוניות. מצאנו אותם בסלעים קילומטרים מתחתנו, במים רותחים בתחתית האוקיינוס, במים חומציים של מעיינות חמים ובטיפות ענן קילומטרים מעל ראשנו. והיצורים האלו, שנקראים אקסטרימופילים, לא נדירים. לפי מדענים, המסה של כל המיקרובים שחיים עמוק באדמה שווה למסה של כל החיים על פני השטח. המיקרובים, התת-קרקעיים האלה לא צריכים אוקיינוסים או אור שמש. הגילויים האלה מראים שפלנטות דמויות ארץ הן אולי רק קצה קרחון האסטרוביולוגיה. חיים אולי קיימים באקוויפרים מתחת לפני מאדים. מיקרובים אולי משגשגים על אירופה, הירח של צדק. שם מים נוזליים נמצאים כנראה מתחת לקרח. עוד אוקיינוס מתחת לפני השטח של ירח מאדים, אנקלדוס, משחרר גייזרים לחלל. האם הגייזרים האלה ממתירים מיקרוב ומה עם חיים שאנחנו לא מכירים, המבוססים על נוזלים שאינם מים? אולי אנחנו היצורים המוזרים שחיים בסביבה קיצונית ולא רגילה? אולי האזור תומך החיים הוא כה גדול, שיש מיליארדי מחטים בטריליוני ערמות השחת? אולי בתמונה הגדולה, כדור הארץ הוא רק אחד מהרבה סוגים של עולמות הניתנים ליישוב? הדרך היחידה לדעת היא לצאת לשם ולחקור. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון, פילוסופיה המאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם ועוד, הרשמו לערוץ. זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.